של זהב כתוב בתורה, אולי בגמרא, לכו תשאלו את הרב. שאת אביו ארבעה ילדים, תקבלו שיכונים, כניסה ומטבח, שני חדרים קטנים. תביאו ארבעה, תביאו חמישה, תביאו שישה ילדים, תקבלו הנאה וכבוד מקרובים, אתם אוהבים ילדים. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה, ולכם יש לב של זהב, כתוב בתורה, אולי בגמרא, לכו תשאלו את הרב. ביי, חזק. איזה אתם אופקים. תביאו שישה, תביאו שבעה, תביאו שמונה ילדים. זאת הבדיחה, הארץ צריכה הרבה צעירים נחמדים. תביאו תריסר ולמה לא חי, תביאו עשרים ילדים. אלוהים גם ייתן עשה גם כן, מה שצריכים ילדים. אלוהים הוא גדול, קשה לו לסבול, שאחד יקבל את הכל, לאחד הוא דוחף כסף, כוח. כסף, כוח, כסף, כוח וכן. ולכם הוא נותן, ולכם הוא נותן, ולכם הוא נותן ילדים. ולהם יש לב של זהב, כתוב בתורה, אולי בגמרא, לכו תשאלו את הרב. תודה רבה, גלית גיאת. לירון רמתי, תודה רבה.